איזה עשיר השמח בחלקו, רבותיי, זה לא בדיחות. זו מציאות. יהיה לך מיליונים, אתה יכול להיות עני. רבותיי, יש אנשים יש להם מיליונים והם עניים. יש אנשים יש להם קצת והם עשירים. הם מאושרים ממה שיש להם. יעקב אבינו לימד אותנו פרק בעבודת השם. מה אמר הקדוש ברוך הוא? ונתן לי לחם לאכול. בגד ללבוש, זהו. זה מה שאני צריך. יש אנשים שיש להם לחם, אבל לא יכולים לאכול אותו. הוא חולה. אסור לו את זה ואסור לו את זה, יש לו סוכר, יש לו מלח, יש לו אבקת כביסה, יש לו... אל תשאל מה אין לו בגוף. אל תשאל מה אין לו בגוף. כמה אתה צריך את מאושר שאתה יכול לאכול כל דבר? ברוך השם. מה אני צריך? תגיד לי. בגד ללבוש. יש אנשים שלהם בבית מלטחות, מפה ועד אחר כך. הוא פותח את הארון, נופל עליו בגדים, מפה... הוא יכול להתלבש כל שעה להחליף בגד. אבל הוא אסיר בכלב והוא לובש את מדעי האסיר. אבל הוא חולה בבית חולים, בר מינן, והוא לובש את הבגדים שנתן לו הבית חולים. אבל הוא רוצה ללבוש חליפה. מרשים ללבוש חליפה בבית חולים? לא, אדוני. יש פה תלבוש את החידה. מה שווה כל המלטחות? מה שווה כל האוכל? בר מינן יש לו אינפוזיות. יש כאלה בר מינן שלהם שלא נדע ושאף אחד לא ידע. מכניסים להם צינור שלא נדע מה הם עוברים. יש לו מיליונים בבנק, ומה זה עושה? עשיר ראשי תיבות עיניים. שיניים, ידיים, רגליים, אתה השיר אח שלי. תשמח, שמח, אתם מכירים את השיר הזה, אה? שמח בני, מה זה? מה הוא אומר שם? שמח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. השמחה תחייך. אתה חושב שתיקח את שלך? עוד עד, ראיתם פעם מישהו שמכנישים לתוך הקבר שלו מסעיות עם כסף? מה ישים זה שם? מה ישים עם הכסף שם? שים לו דולרים, שים לו. מה ישים את זה? מה יעשה מת עם דולרים? שים לו בקבוקי קולה. מה יעשה? אין לו מה לעשות. מתים, נסגר, נתראות. מדים, שם יש תלבוש את החידה, לבן. אין אפילו כיס לשים טלר קארטי כאשר הביתה. סוגרים, הולכים. מה פה כל מה שלקחת בחיים? כלום. האדם נולד, רבותיי, כולם. נולדים עם שתי ידיים פתוחות. אני אכבוש את כל העולם כולו. מת? שתי ידיים שלו סגורות. סליחה, נולד שתי ידיים ככה. הוא סוגר אותם. למה? הוא מראה, אני אכבוש את כל העולם. מת, בידיים פתוחות. בואי, לא הצלחתי לקחת כלום. חשבתי שאני אצליח. וואלה, גם אני לא הצלחתי.